באקדמיה, כידוע, יש מספר תפקידים. המחקר וההוראה הם תפקידיה הקלאסיים מימים ימימה, אולם בשנים האחרונות נוסף לתפקיד חשוב של מעורבות אקדמית בקהילה. תפקיד זה, אנחנו מגדירים אותו כתפקידה השלישי של האקדמיה, הוא משתלב בתהליך הכללי שאנחנו עוברים של שבירת החומות בין האקדמיה לעולם החיצוני. הוא מתפתח כיום ברוב מדינות העולם המערבי ובימים אלו גם בישראל. בעצם זה שהמל"ג ות"ת, עם המוסדות, איתנו הסטודנטים, יודעים לשלב כוחות ולקדם באמת את התפקיד השלישי של האקדמיה. אני חושב שזה הדבר הגדול שמביא אותנו לפה.